מהפכת השניצל אתרי מתחילה עכשיו. יונדון, את רוצה איך לרשום את השניצל? נמחה! יש מיליון ילדים שכבר שנים מחכים. מאמא אוף, מאמא אוף, מאמא אוף. לאכול איזה שניצל. בוריך וחתים. זה טרי וטעים. לא מחליף בחיים. להכניס איזה פיזה. מאמא. לראשונה בישראל, שניצל ביתי טרי טרי, מאמא אוף, רק לחמם ולהגיש. שניצל טרי, מאמא אוף, היחיד עם תו טריות תנובה. או, מאמא.